ניסינו לזקק ממנו את המידע הרלוונטי של כל מה שקשור לסרטים וליוצרים והקשרים ביניהם, ויצרנו איזו מערכת שקצת יותר מתקדמת ויותר גמישה, כדי שנוכל לייצר משהו שיותר מוכר לכולנו כשאנחנו מסתכלים על סרטים היום, במיוחד בעולם היום שיש IMDb למשל, או כל מיני אתרי סרטים, שהם הרבה יותר קלים להבנה ולקריאה. מה שגילינו בתהליך זה גם שיש המון המון מידע שהוא גולמי, שהוא לא מחולק כמו שהיינו רוצים לראות, וגם המון מידע שחסר לנו. ובעצם אנחנו כרגע עדיין בתוך כדי התהליך, אבל אחד הדברים שאנחנו מחפשים היום זה בעצם לקחת מידע ממקומות אחרים, ממאגרי מידע אחרים שיש, ובעצם להצליב אותו ולאפשר במקום אחד גם נגישות למידע של הארכיון של הסינמטק, וגם מקורות מידע חיצוניים, ולעשות איזה הצלבות, ולהשאיר את הידע הכללי שיש גם בארכיון וגם במקומות מקורות אחרים. שוב פעם, מי שלא מכיר, כאילו 95% מהסרטים שיצאו בישראל הם פיזית נמצאים בגלילים בירושלים. חושב שיש פה גם תמונה של זה, הם ערכו אותנו שם. ממש אפשר לראות גלילים מטורפים, פשוט חדרים עמוסים בזה. ויכול להיות שסרט שאתם ראיתם שהייתם ילדים, כבר אי אפשר יהיה לראות אותו יותר, כי אין אותו יותר, אז הם עושים את זה, הם עושים את המאמץ שיהיה אפשר לראות את הסרטים האלה בעתיד. גם מה שיוצא היום, יש פרויקט דיגיטציה ענק שהם בעצם מתחילים, ויקח עשרות שנים ככל הנראה לקחת ולסרוק את כל הדברים האלה, סורקים את הדברים ברזולוציה מאוד מאוד גבוהה. ובשולי הדברים הם נתנו לנו את הקטלוג, שזה בעצם רשימת הסרטים שהם נמצאים שם בארכיון. ועד היום, אם רציתם לדעת אם יש סרט או אין סרט שם, בין אם אתם חובבי קולנוע או שאתם רוצים ליצור משהו מזה, היה קצת קשה, זה לא היה כל כך נגיש לציבור. ובעצם הם אמרו, אנחנו רוצים שהציבור יהיה את הרשימה הזאת פתוחה, נתנו לנו את זה, ולמעשה בסופו של דבר זה יהיה פתוח. עכשיו, אין להם צורך כל כך לנהל מטה דאטה, זאת אומרת הם לא רוצים לנהל תקצירים ומי שיחק איפה וזה, וזה בעצם מסתדר מצוין עם פרויקטים מקבילים כמו ויקיפדיה וויקי נתונים, ויקי דאטה, מי שמכיר. ובעצם מה שעשינו זה ניסינו לקחת את הסרטים, ועדיין אנחנו עובדים על זה, ונגיד יש פה איזשהו סרט שנקרא עניין של רואים, אני לא יודע אם אתם מכירים או לא, וניסינו לעשות הצלבה מול ויקי דאטה. פה אנחנו רואים שלא הצלחנו לעשות הצלבה ישירה, ואנחנו ננסה לעשות, לבדוק אם זה אפשרי או לא. במקומות אחרים, בואו נראה איך נגיע לזה. במקומות אחרים, הצלחנו קצת יותר טוב. ולמשל, אפשר לראות סרטים. הנה, זה סרט שהצלחנו למצוא קישור בוויקי דאטה. ומה שמעניין, מי שלא מכיר, אני מזמין אתכם להיכנס לפרויקט הזה, הוא פרויקט מדהים שבעצם מאפשר לציבור להיכנס ולהוסיף מידע פתוח, ציבורי, ובעצם אנחנו נשתמש בו בתור הבקאנד האמיתי של הפרויקט הזה. והרעיון הוא שלכל מה שאפשר נחבר אותו לוויקי דאטה, ואנחנו מזמין אתכם להוסיף סרטים שלא קיימים בוויקי דאטה, למי שרוצה לעזור לשמה, ולהשאיר שם את המידע, ודרך זה להשאיר את הקטלוג שלנו. זה פחות או יותר הרעיון העניין. הם דורשים עזרה, אנשים שיכולים לבוא לעזור בתוכן, זאת אומרת, יש פה מעבר על הסרטים לעבור מול ויקי דאטה, ומי שרוצה לעזור גם בפיתוח, בג'אנקו, פייתון, יש הרבה מה לעשות. בפרונט אנחנו עוד קצת פחות, עדיף שילך לספרייה הלאומית עם מישהו מפתח פרונט. חסר לכם אינפורמציה בעצם על הסרטים? מה חסר בדיוק? כאילו נכנס לתוכן? האמת שמה שאנחנו רוצים זה בעצם יש, בוא נגיד, אנחנו רוצים שהציבור יוכל להיכנס לאתר של הארכיון ולדעת מה קיים שם, אוקיי? ומגיעים לאיזושהי רשומה שיכול להיות שלא כתוב שם כלום, אולי רק השם של הסרט. והיינו רוצים להשאיר את החוויה של המשתמש מצד אחד, שהוא ידע שזה סרט שהוא מופיע ב-IMDb, מופיע בוויקיפדיה, ויקבל משם המידע.
מצד שני, אנחנו מעריכים שיש פה סדר גודל של כמה מאות סרטים שאין עליהם מידע במקומות אחרים. והיינו רוצים להציע לפרויקטים כמו ויקיפדיה להשאיר את הנתונים שם. אז זה הולך לשני הכיוונים. מצד אחד, להפוך רשימה שיחסית שטוחה לחוויה שיותר עשירה, באתר של הארכיון שמציג היום סך כל יציג רשימה יותר יפה. ומצד שני, לאפשר לפרויקטים דומים לקבל מידע שחסר שם, להציע להם כל מיני... אבל התוכן כן קיים, זאת אומרת, יש הספר של שניצר, יש את הסימטק, בזמנו ניהלנו ארכיון, לא משנה, ניהלתי ארכיון ואספנו כל חומר על סרט ישראלי. ספר הקולנוע הישראלי, פרויקט מדהים, סדר גודל של 600-700 סרטים. זה הפסיק עד שנה מסוימת, אבל בכל אופן יש את הסימטק כיום. תיק על כל סרט שאפשר לעזר בו, שזה עדיין לא דיגיטלי. אוקיי, יש גם מידע שהוא קיים, אבל... כן. אנחנו רוצים דבר ראשון, להתחבר למידע פתוח אחר. זה המטרה הראשונה. שארכיון הסרטים יישב ביחד עם שאר הפרויקטים, ישלב איתם כוחות. זה המטרה הראשונה כרגע. כי רק אתמול תומר כתב במקרה באייפיש, הוא מחפש את המקורות הדיגיטליים, כאילו, אז כנראה הם הולכים גם לכיוון. מה שעשינו את הקינג שתפו פעולה. כן, זה המטרה. המידע הזה יהיה מידע פתוח, זה הרעיון. אנחנו נתראו אותה. אז אפשר לפנות אלינו. ריקי, אני רוצים להציג את התפוצה משהו? אתה רוצה ריקי? קחת, יש את הייצוב של ה... ויז'ן. תצליח? הפרויקט הבא אתר של... בשיתוף בית התפוצות. אתר ש... בעצם בית התפוצות עבר איזשהו מהפכה, עופר איזשהו מהפכה, ופותח מוזיאונים, בריטים אמיתיים, בריטי יודאיקה, והרעיון זה בעצם לפנות לציבור להציע פריטים שהוא שומר בבית, בבוידן. יש כל מיני סיפורים על, על משפחות שמקבלות ירושות של כל מיני פריטים שהם לא מבינים מה הערך שלהם, ובעצם הרעיון ליצור איזשהו דו שיח ולהציג, לאפשר לציבור להציע לתרום פריטים ולצל ממשק כזה. יגיע בקרוב. עדיין מקליט?